שלום. נתחיל בשאלה המרכזית, האם אפשר לברך על איסור? מי שבטעות ברך על איסור, האם יאכל או לא יאכל? קודם כל, ההלכה מפורשת היא בפוסקים שאסור לברך על איסור, אפילו איסור דרבנן. גם איסור דרבנן אסור לברך עליו. כמו למשל, מה זה איסור דרבנן? חלב עקום, בישולי גויים, כל הדברים האלה אסור לברך עליהם. ויש שאלה, מה קורה אם אדם נאלץ לאכול דבר מכורח נסיבות רפואיות? למשל, הרופא מאלץ אותו בשביל הבריאות לאכול בישולי גויים. האם יברך או לא יברך? הלכה למעשה, לא יברך. כך פסק הרביה, בספק ברכות להקן אומרים נגד מרן, אף על פי שמרן השולחן ערוך פסק שאם זה דבר איסור שאדם אוכל בגלל סיבות רפואיות צריך לברך, הלכה למעשה לא מברכים, ספק ברכות להקן. והטעם לכל זה הוא בגלל הקריבי עונה לפחתך הירצך. לא מתאים לברך על דבר שהוא איסור, הרי דבר שהוא אסור לא רצוי כלפי שמיה. ואפילו דבר, אני שוב חוזר, אפילו דבר שהוא מותר באכילה בגלל עניינים רפואיים, אבל סוף סוף הוא מאוס. כמה שהוא מאוס, לא ראוי לברך עליו. עכשיו נשאלה השאלה, מה הדין אם אדם בטעות ברך על חלב אחרי בשר? עכשיו אדם אכל בשר לפני שעה ושכח מזה, ועכשיו תוך כדי שהוא מתעסק בעניינים שלו, ברך על שוקולד חלבי. ברך שהכל נהיה מדברו על גלידה חלבית, ותוך כדי שהוא גומר לברך הוא נזכר שהוא אכל לפני שעה בשר, אסור לו לאכול את השוקולד הזה. והרי אמרנו שאפילו שזה איסור דרבנן אסור לאכול, מה יעשה פה? יטעם או לא יטעם? אם הוא יטעם כדי להציל את עצמו מהברכה, זה לא פשוט שהוא מצליח להציל את עצמו מהברכה. תודה. סוף סוף עצם העובדה שאדם מברך על איסור זה גוף הברכה לבטלה. התשובה לזה היא כך, קודם כל הרמ"א כתב שאם אדם בטעות ברך על דבר אחרי, לפני שהוא עשה הבדלה, יטעם. למשל, אני גמרתי תפילת ערבית ולא עשיתי הבדלה, ובטעות לקחתי תפוח, ברכתי על הבורא פרי העץ. הלכה שיטעם מעט מהתפוח. ואל תאמרו לי, לכאורה, איך הוא יטעם מהתפוח? הרי זה ברכה לבטלה, ברכה על איסור. אומרים הפוסקים, יש הבדל עצום בין איסור שהוא תלוי בזמן ובין איסור במהות שלו, בחפצה שלו. הרי שאסור לאכול תפוח זה לא בגלל שהתפוח אסור, אלא בגלל שהוא עכשיו לא עשה הבדלה. זו הבעיה שלו, שהוא לא עשה הבדלה. רגע אחרי שהוא יעשה הבדלה הדבר יחזור להיתר. כלומר, אי אפשר לומר שהתפוח אסור. לכן בכזה מקרה, וגם סיבה נוספת שאני אומר, בגלל שזה איסור דרבנן. למשל, גם ביום הכיפורים המאכל לא אסור באכילה. ביום הכיפורים מה אסור? האדם אסור לו לאכול. אבל ברור כשמש בצהריים שאם אדם ברך על דבר מאכל ביום הכיפורים אסור לאכול. למה? כי אמנם זה דבר התלוי בזמן, אבל זה איסור מדאורייתא. לכן אם יש לנו את שני התנאים, גם כדי להתיר, גם דבר התלוי בזמן וגם דבר שהוא אסור מדרבנן, אם ברכתי, יטעם. לכן, כתב הרמ"א, לכן אם אני עכשיו לא עשיתי הבדלה וברכתי בטעות על תפוח, צריך לטעום. למה? כי יש לנו פה את שני התנאים. א', האיסור לאכול לפני הבדלה זה איסור דרבנן, זה לא איסור דאורייתא. ב', זה לא דבר, זה דבר התלוי בזמן, זה לא חפצה אסור. הרי התפוח עצמו לא אסור באכילה, רק בגלל שאני נמצא עכשיו לפני הבדלה, לכן אסור לי לאכול את התפוח. זה דבר התלוי בזמן. כשאני מצרף את שני התנאים, א', דבר התלוי בזמן, ב', איסור דרבנן, פה אני אומר בכזה מקרה, אם ברכתי, יטעם כדי להציל את עצמו בברכה לבטלה. ועד רבה זה לא נקרא שהוא ברך ברכה לבטלה, אלא הוא הציל את עצמו בברכה לבטלה. מזה לומד הרב אותו דבר לעניין חלב אחרי בשר. גם חלב אחרי בשר זה לא איסור בחפצה, זה איסור תלוי בזמן.
הרי בעוד שעתיים, בעוד שלוש, מותר יהיה לו לאכול חלב. כלומר, זה לא פשט שהחלב אסור לו, אלא בגלל זה דבר תלוי בזמן. וגם, זה איסור מדרבנן. זה לא אסור מהתורה. מהתורה אסור לאכול בשר בחלב שיתבשל ביחד. ברגע שזה לא יתבשל ביחד, אין איסור מהתורה. זה כולו איסור מדרבנן. כשאני מצרף את שני התנאים, א', איסור מדרבנן. ב', איסור התלוי בזמן. לכן בכזה מקרה, אם ברכתי, יתאם כדי להציל את עצמו מהברכה לבטלה. לכן אם בטעות, אדם לקח דבר חלבי, אחרי שהוא אכל דבר בשרי, וברך עליו, יתאם ממנו. כנ"ל אותו הדבר, לעניין לפני תפילת שחרית. יש לנו איסור גמור מדרבנן לאכול לפני תפילת שחרית. מותר לשתות מים, מותר לשתות אם אדם קשה לו, אבל לאכול אסור. אם אדם שכח, ראה עוגיה על השולחן, לפני תפילת שחרית, ברך עליה בורא מיני מזונות. התשובה היא, יתאם, כדי להציל את עצמו מברכה לבטלה. שוב, אותם טעמים. איסור אכילה לפני תפילת שחרית, זה איסור דרבנן. ואפילו שלומדים את זה מפסוק, צריך לדעת שזה רק אסמכתא בעלמא, זה לא אסור מהתורה, זה אסור רק מדרבנן, זה לא אסור מהתורה. הגמרא לומדת את זה משני מקורות, שאסור לאכול לפני תפילת שחרית. פסוק אחד אומר, לא תאכלו על אדם, לא תאכלו לפני שהתפללתם על אדם. פסוק שני, ואותי השלחת אחרי גביך. אומרים חז"ל, אותי השלחת כביכול הקדוש ברוך הוא, אומר כלפי אותו אדם, אחרי גביך, אל תקרי גביך, אלא גאוותיך. אומרים חז"ל, כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, אותי הוא שכח. את התפילה של שחרית, שזה הקדוש ברוך הוא, שכח. השלחת אחרי גביך, אל תקרי גביך אלא גאוותיך. מה זה גאוותיך? מכאן שהאוכל מתגאה, כאילו אני ואפסי עוד, אני מרגיש את עצמי טוב, חזק, שולט בעולם, שולט במעשיו. רוחניות זה לפני כן. לכן אמרו חז"ל, ואותי השלחת אחרי גביך, אומרים חז"ל, אותי הוא שכח, כי בשביל הגאווה שלו של דברי מאכל. שני הפסוקים האלה מלמדים אותנו שאסור לאכול לפני תפילת שחרית, אבל צריך לדעת. שהאיסור לאכול לפני תפילת שחרית זה לא איסור מהתורה, אסור מדרבנן, וזה גם איסור התלוי בזמן. לכן כשאני מצרף את שני התנאים האלה, איסור מדרבנן ואיסור התלוי בזמן, אם אדם ברך ברכה כזאת, יאכל משהו כדי להציל את עצמו מהברכה לבטלה. מבינים? עכשיו לעומת זאת, אם אדם לקח חלב גוי, כשאני אומר חלב גוי, אני לא מתכוון מה שיש לנו שוקולד שכתוב עליו חלב נוכרי. שוקולד שכתוב עליו חלב נוכרי, אם זה חלב נוכרי באמת, לא היו כותבים עליו הכשר של הרבנות. הרבנות לא יכולה להכשיר חלב נוכרי. חלב נוכרי זה איסור גמור, אין בזה צל של ספק. הרבנות מכשירה לא חלב נוכרי, אלא אבקת חלב נוכרי. זה ההבדל הגדול. כי יש הרבה פוסקים שאומרים, כמו למשל בספר הר צבי, רב צבי פסח פרנק, כותב בפורש, שחלב נוכרי אסור, אבקת חלב נוכרי מותר, מותרת. מה ההבדל? ההבדל הוא, קודם כל אבקת חלב נוכרי לא היה בזמן חז"ל. וכשחז"ל גזרו, לא גזרו על האבקה. דבר שני, בגמרא כתוב שחמאה של חלב נוכרי מותרת. למה חמאה מותרת? כי כל הטעם שאסרו חלב נוכרי, זה שמא הגוי יערב חלב של בהמה טמאה בחלב. זה, בגלל זה רב משה פיינשטיין כותב היום שהיום החלב של אמריקה אין בו חשש אף חלב נוכרי. למה? היום יש 100% של חלב טהור, והחלבנים מאוד מאוד נזהרים לא לערב בתוכו חלב נוכרי, חלב של גמל או חלב של חמור. ואם יכניסו חלב של חמור בתוך החלב, אפילו 1/1000, הם יענשו עונש חמור מאוד מהממשלה הפדרלית. ואתם יודעים שבארצות הברית העונשים הרבה יותר חמורים מפה בעניינים האלה. פה עוד אפשר לזלזל. שם העבירה של מס הכנסה, מקבלים 15 שנה במאסר. אתם יודעים או לא? אתם יודעים או לא? יודעים? לא ידעתם? דבר הידוע. מס הכנסה פה צדיקים טובים, צדיקים תמימים, לעומת מס הכנסה של ארצות הברית. צריכים לדעת. אתה יודע את זה או לא? לדעת. הנה הוא ידע. וכנראה היה באמריקה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. אבל לגבי איסור דרבנן, באיזה סיבה אנחנו לא נותנים ברכה
בלי שיום מלכות, כיוון שאסור לעלות מהעולם הזה בשום דבר בלי ברכה, וגם הוא חייב להחליט, אולי בכיוון אחר. טוב, אני אענה לך עוד רגע, אני אשמע את השאלה שלך, קודם כל אני אגמור את העניין הזה של חלב. שאלו אותי על החלב, אז אני אגמור. באגרות משה מחדש חידוש עצום. הוא אומר שהיום, כיוון שאין שום חשש ריאלי, הגיוני, שהחלבנים בארצות הברית יערבבו חלב אחר, בגלל שיש פחד גדול מהשלטונות, לכן הוא אומר בכזה מקרה, אין חשש, ולכן הלכה למעשה לא צריך. חלב של ארצות הברית מותר בלי השגחה, בלי שיהיה ישראל עומד על גבם. ההלכה הזאת לא התקבלה, של רב משה פיינשטיין. ה-OU למשל, סומך עליהם. לכן אם אתה עכשיו נמצא בארצות הברית, ואתה שותה חלב של OU, תדע לך שזה הכשר של רב משה פיינשטיין, וזה לא הכשר, זה לא נקרא חלב ישראל לפי דעת הפוסקים שחולקים עליו. צריכים לדעת את זה. כזה אתה צריך לקנות הכשר מהודר יותר, לא OU. OU סומך על ההכשר של משה פיינשטיין, ובגלל זה צריכים קצת זהירות. משה פיינשטיין הוא אדם גדול, ענק, אבל ההלכה הזו לא התקבלה. זה חידוש גדול שלו, לא התקבלה, והציבור החרדי לא מקבל את ההתר הזה. עכשיו התחלנו לדבר לגבי חמה. חמה, גם חזל אמרו שבדקו וראו שאם עושים חמה מחלב פרה, ובתוך החלב פרה יש חלב של חמור, החלב של החמור לא מתגבש להיות חמאה, והוא יוצא מהצדדים של החמאה. אתה מקבל גוש של חמאה, בצד אתה מקבל טיפות של חלב. מה זה החלב הזה? זה החלב של החמור. מתברר שבדרך הטבע, חלב של החמור לא מתגבש להיות חמאה יחד עם חלב של פרה. יש הפרדה. אז אומרת הגמרא, לפי זה, אם אני רואה עכשיו גוש של חמאה, ברור שזה לא מעורב. לכן מותר. בסדר, זה הגמרא אומר. חמאה, מעיקר הדין של חלב גוי, לא צריכה הכשר. טוב, גבינה כן צריכה הכשר. גבינה יותר חמורה מחלב גוי. ממה, מה חזל גזרו בגבינה? שהם העמיד אותה בקיבת נבלת מאה. הרי איך עושים חמאה? הרי איך עושים גבינה? מכניסים חתיכה מהעגל, מהקיבה של העגל, עגל חלב, מכניסים אותו לתוך דוד ענו ענק של חלב, ותוך כמה שעות נהיה גבינה. טבע, הקדוש ברוך הוא ברא בטבע, עכשיו מה הגוי עושה? לוקח עגל של נבלה, לא לוקח עגל ששחטו, עגל של נבלה, ומוציא מהקיבה שלו חתיכה וזורק בתוך הגבינה, ואז זה נקרא מעמיד בדבר אסור. כל הגבינה אסורה. למה הגבינה אסורה? כי איך נוצרה הגבינה? על ידי קיבת עגל. איזו קיבת עגל? של נבלה. קיבלת משהו מהטעם של הנבלה, אסור. אל תשאלו אותי, הרי הטעם של הנבלה בטל ב-60, ופה יש פי מיליון, לא פי 60. התשובה היא, נו, דבר המעמיד, אפילו באלף, לא בטיל. עזוב טעם, עזוב 60. הרי יצרת את הגבינה על ידי הקיבה. נוצרה הגבינה, זה נקרא בלשון חכמים, דבר המעמיד. אתה יצרת את הגבינה על ידי הקיבה של ה... כבת, איך תאורה מותרת? או איך תאורה מותרת? התשובה היא פשוטה מאוד. באמת, הוא שואל שאלה יפה. תגיד, זה בשר בחלב? מה הרווחת? שזה לא נבלה, בסדר. זה לא נבלה, כל הכבוד. אבל יש בשר בחלב. אתה לוקח קיבה של עגל ושם בפנים. התשובה היא ככה. קיבה של עגל, קיבה של עגל, לא, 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 לא. קיבה של עגל, גם שם תגיד לא ראוי. זה נבלה, אם זה לא ראוי, זה לא ראוי. בשר בחלב זה שונה. בשר בחלב זה נקרא היתר הבלה. בחזה מקרה אני אומר, דבר, מה מעמיד? מעמיד זה לא הבשר מעמיד. מה שמעמיד זה החומציות שיש. אז זה לא הבשר, המנה זה לא נקרא בשר בחלב. גני, הבשר מתבטל ב-60. מה שאין כן פה, לעומת זאת בקיבת נבלה, זה כן מעמיד. זה מפורש בגמרא וכן מפורש בשולחן ערוך, סימן צדיק, זה סימן צדיק משהו שם, מפורש בשולחן ערוך, שאם אדם מעמיד בקיבת נבלה, בגבינה אסורה, ואם אדם מעמיד בקיבת טהורה, הגבינה מותרת. טוב, לענייננו, אז חמאה מותרת. בא רב ציפי ספרנק ואומר, בדקתי לגבי אבקת חלב וראיתי אותו דבר, כמו שבחמאה, כשמייצרים חמאה מחלב מעורב עם חלב של חמור, החלב יוצא החוצה. גם כשעושים אבקת חלב זה אותו דבר. כשלוקחים אבקת חלב מ-99% חלב פרה, ויש אחוז אחד חלב של חמור, החלב של החמור יוצא החוצה. לא מתגבש.
אז לכאורה אותו היתר שאמרו חז"ל על החמאה נוצר על אבקת חלב. מילא, זה אותו היתר. גם אותו דבר, יוצא, לא מתגבש. אז אותו היתר שיש על זה. מה החזון איש שאומר? נכון, אבל חז"ל לא היה בזמנם אבקת חלב. חז"ל התירו את החמאה, הם התירו. מה שהם התירו, התירו. מה שהם לא התירו, לא התירו. אבקת חלב לא היה בזמן חז"ל. כיוון שלא היה בזמן חז"ל, אז האיסור חל על זה. רב ציפס הפרנק עונה לו להפך, אולי להפך, אולי האיסור לא חל על זה, האיסור מעיקר לא חל על אבקת חלב, כי זה לא היה בזמן חז"ל. יש פה שתי גישות. לכן, מי שסומך להתיר לאכול אבקת חלב של נוכרי, עם הכשר של רבנות, יכול לסמוך. יש לנו גדולי עולם שהתירו. מצד שני, החזון איש מחמיר וטוען שצריך היתר מיוחד של חז"ל. יש פה מחלוקת בהשקפה, האם צריך היתר או לא צריך היתר. הציבור היראים נוהג להחמיר על עצמו. תבוא על הברכה, למה לא? הרב עצמו כתב שלילדים קטנים מותר. אז בזמנו, לפני כמה שנים, לא היה מטרנה עם אבקת חלב שחלבו ישראל, אז היה מותר. לפני 60 שנה, בתקופת הצנע, בשנת תש"י, בקום המדינה, לא היה חלב בארץ. כל החלב היה אבקת חלב. הג'וינט היה מביא אבקת חלב ומחלק למשפחות. ואבקת חלב הזה היה אבקת חלב שנוכרי. מבינים? ואז כל החזונישניקס היו נוהגים לא לאכול, ורב צבי התיר להתיר לאכול. אז הרב כתב על זה תשובה, כתב שמי שרוצה לשתות חלב, מותר לו לסמוך על היתר הזה. לא היה, פשוט לא היה. ככה הרב כותב בתשובה ביביע עומר. בסדר, היום מה הבעיה שלנו שלא היה? היום זה בסך הכל עניין לאכול שוקולד או לא לאכול שוקולד, לאכול גלידה או לא לאכול גלידה, ואפשר לחשוב. לא נורא. במיוחד היום שיש הכל יש לך עם הכשר מהודר. הכל. לפני 30 שנה לא היה מעדן. גבינה צהובה לא היה. היום הכל יש. אז לא נורא, אז הוא לא ייקח איזה שוקולד, הוא לא ייקח טובלרון שיש בדיוטי פרי. של ממילאנו, הכשר של הרב חדד. זה אבקת חלב נוכרי. לא נורא, לא תאכל, לא חסר לך שוקולד של עלית, שוקולד שוויצרי. טוב, לענייננו, עכשיו נבוא לשאלה שלך. אחרי שהסברנו את העניין הזה, אני חוזר ואומר הלכה למעשה. הלכה למעשה. חלב שחלבו גוי הוא אסור מדרבנן. מי שברך עליו בטעות, אסור לו לשתות מזה. עכשיו הוא שואל, למה, או למשל, הוא שואל שאלה הפוכה, אם אחד צריך לאכול, שיברך בלי שם המלכות, זו השאלה ששאלת. אז קודם כל, אני גם הייתי אומר לו לברך בלי שם המלכות, אבל מה יעזור לו? בלי שם המלכות זה לא ברכה, זה כלום, זה לא עוזר. זה לא עוזר, זה לא ברכה. אבל איך הרמב״ם הוא לא מרוויח, הרמב״ם הוא מרוויח בעירור, זה משהו אחר. בלי שם המלכות זה לא אומר ברוך אתה השם, הוא אומר ברוך שהכל נהיה בדברו. זה בלי שם המלכות. טוב. בסדר. הבן איש חי תמיד אומר, כל מקום שיש ספק בברכות, יברך בהרהור. הלכה למעשה, אם זה עוזר, או שהוא אומר, דעת הרמב״ם, שיטת יחיד, שמועיל הרהור. אבל הרמב״ם כל כך דחוי בעניין הזה, שלא חוששים לו אפילו בעניין ספק ברכות. האמת היא שלא חוששים בעניין הזה שספק ברכות. לכן הלכה למעשה, מתי? בברכה האחרונה, יביא אומר מחדש שכן. אם הוא ירר, בורא נחשו אותו. אני לא שותה קפה, תודה. יש לי פה, תודה. תודה רבה, חזק ואמץ. אתה פעיל של ליבר? לא. אתה מבש את הכובע שלו. אתה יודע, ליבר משתתף בשיעור שלנו, נכון? זה הוא משתתף בשיעור שלנו או לא? כן, נכון או לא? טוב, לא בא להגיד מי להצביע, אבל תדעו שהוא משתתף בשיעור. כן. כאילו במקומות אחרים אני רואה ברב שזה לא נכון, שלא סומכים גם לעניין ספק ברכות להקל או... בכל ה... וגם למשל...
נכון שהוא מחלק ככה את התשובה, כאילו אם זה ברכה ראשונה, או שזה ברכת המזון דאורייתא או ברכות המצוות, אז הוא חוזר ומברך אבל בי שירר. אבל אם זה ברכה אחרונה, הוא אומר, סבל וכדת הרמב"ן. טוב. טוב, לא יודע. יש כמה ראיות, גם הביאו לי את הראיות האלה, שזה לא משמע בפסקי הרב. טוב, בסדר. נחזור לענייננו. קודם כל, אני רוצה גם להסביר את הסברה בזה. יש בזה סברה מאוד פשוטה. אדם שאוכל איסור, זה מאוס כלפי השם. הרי למה מברכים? להגיד תודה להשם על מה שהוא נתן לי. השם לא רוצה שתאכל את זה. השם לא רוצה שתאכל. אז צריך לדעת גם עוד דבר. אם אדם בטעות, בוא נשאל שאלה לגבי ברכה האחרונה. אדם בטעות, בשוגג, אכל דבר מאכל באיסור. הוא בא לשאול עכשיו, האם מברך ברכה אחרונה? אומרים לו, אסור לו לברך. הוא אומר, אבל למה? למה אתה לא נתן לי לברך? להודות להשם, אני לא ידעתי שזה איסור. זה לא משנה. אפילו שלא ידעת שזה איסור. הדבר הזה לא טוב. על דבר לא טוב, לא מברכים. וצריך לדעת גם עוד דבר. ואם הוא יברך, זאת תהיה ברכה לבטלה. כי חז"ל לא תקנו ברכה על דבר איסור. חז"ל לא תקנו ברכה על דבר איסור. אז אפילו אם הוא יברך, יהיה ברכה לבטלה. מבינים? אז בעצם יוצא מצב כזה, שאם אדם בטעות הרים דבר מאכל שהוא אסור לו וברך עליו, חייב לא לאכול. כי אם הוא יאכל, אז הוא יעבור כמה איסורים. קודם כל, הוא אכל איסור. ב', הוא נהנה מהעולם הזה בלא ברכה. למה הוא נהנה מהעולם הזה בלא ברכה? הוא ברך, התשובה היא זה לא נחשב ברכה. למה זה לא נחשב ברכה? כי ברכה על איסור לא נחשבת ברכה. ג', הוא ברך ברכה לבטלה. אז יש לו שלוש עבירות, גם אכל, גם נהנה מהעולם הזה בלא ברכה, וגם ברך ברכה לבטלה. אז מה עדיף? עדיף שהוא יישאר עם ברכה לבטלה ולא יעשה עוד שתי עבירות. הוא אמר שם השם. אבל גם אם הוא יאכל, זה יקרה שהוא אמר שם השם לבטלה. למה? כי לא תקנו ברכה על דבר איסור. טוב, בסדר גמור. אני אמשיך הלאה בנושא של תפל ועיקר. שאלו, מה מברכים על הקרמבו? אם מברכים שתי ברכות או ברכה אחת? מה מברכים על גלידה, קסטה? מה מברכים על טילון? השאלה הזו נשאלה הרבה פעמים, ותמיד אני אומר שבתשובה לזה, קודם כל אני אגיד את הנתונים, התשובה לזה היא תלויה מאוד מאוד באדם, תלויה בנסיבות ותלויה באיזה מצב הוא נמצא. למשל, עכשיו אתם רעבים, כן? אתם רעבים או לא? אין אוכל פה, אל תחשבו, אני לא מוכן. יש עוגות בחוץ. יש עוגות. אבל אתם רעבים. עכשיו יביאו לכם עכשיו קרמבו. אתם תהנו מהתחתית של הקרמבו או לא? לא, אתה לא רעב. הוא אומר לי לא, אתה אכלת בורקס עכשיו, ראיתי אותך. הוא אומר לי לא. הנה כולם אמרו לי שכן, הם ייהנו, זה טעים לו. עזוב יותר, אתה תהנה מהתחתית או לא? אתה אמרת לך, אתה לא רעב. אתה לא, אמרת לך, אתה לא רעיה, אתה שבע. אמרת, אדם שהוא רעב, ייהנה או לא ייהנה? הנה, בכבוד הוא עונה לי. הנה, הוא מראשון לציון, אומר לי שהוא ייהנה. ברור שהוא ייהנה. אבל לעומת זאת, אם אני עכשיו, אחרי ארוחת השינה, אכלתי עכשיו ארוחת השינה, מביאים לי עכשיו קרמבו. טוב, זה פטור קינוח סעודה קרמבו, אני נהנה מהקצפת. למה אני אוכל את התחתית? לא נעים, לזרוק את התחתית, שלא יהיה בל תשחית, בגלל זה אני אוכל. אין לי מזה שום דבר, כלום. אני לא צריך את זה, וזה סתם תקוע לי בגרון, ואני סתם אוכל את זה ממש מבחינת שלא יהיה בל תשחית. והרבה פעמים, גם הרבה פעמים משאירים את זה. פה, בחי גמנה, באמת הברכה העיקרית צריכה להיות, שהכל נהיה בדברו. עכשיו, אבל אם אני עכשיו גם רעב, ואני אוכל קרמבו, ואני מתחיל לאכול את הקצפת, צריך לברך שתי ברכות. למה? מברך על הקצפת שהכל נהיה בדברו, כי אני מתחיל איתה. ואחר כך מגיע לתחתית, מברך על הבורא מיני מזונות. אבל אם זה עוגה, שאוכלים אותה ביחד עם התחתית, כמו עוגת גבינה, שיש את התחתית מזונות, ואוכלים ביחד את העוגה, את הגבינה ביחד עם העוגה למטה. הוא הרגיקים עם הריבות שהיו. כן. פה יש הלכה שמברך רק ברכה אחת. מברך בורא מיני מזונות ופותר את הקצפת. אפילו שהקצפת חשובה לך. כי יש כלל בתלמוד, כל שיש בו חמשת מיני דגן, ברכתו בורא מיני מזונות. אני אביא דוגמה. שוקולד עם עוגיות. גלידה וניל עם שברי עוגיות. יש נקודות שחורות כאלה של עוגיות בתוך הגלידה. על הגלידה הזו צריך לברך בורא מיני מזונות. מוזר, מוזר מאוד.
כל הטעם של הגלידה זה לא ההוגיות, זה הגלידה. למה נתנו פה מזונות בשביל לתת טעם? זה כמו תבלין. זה כמו שנותנים טעם של וניל בתוך הגלידה. אז גם פה נתנו הוגיה בתוך הגלידה בשביל לתת טעם. נכון, זה בא לתת טעם. אבל זה בדיוק ההבדל בין וניל לבין הוגיה. הוגיה, ברכתה בורא מיני מזונות. אז כשהיא באה לתת טעם, הברכה שלה חשובה. כי ברכת בורא מיני מזונות היא כל כך חשובה שאפילו כשהיא תפלה, היא גונבת את ההצגה והיא לוקחת את הברכה, את החסות על כל התערובת. זה הברכה שבורא מיני מזונות. לכן, אפילו אם אין בה. לכן מרן אומר, כל שיש בו חמשת מיני דגן, ברכתו בורא מיני מזונות. מה זה כל? כל אפילו מיעוט. אפילו אם יש 5%, רגע. אותו דבר, אותו דבר, כן, שנייה אחת. אותו דבר שניצל, אותו דבר, כן, מה שאמרת, שוקולד עם שברי עוגיות. הם כותבים לך על האריזה, הגלידה הזו יש בה שברי עוגיות. הם כותבים על האריזה שהשוקולד הזה יש בו שברי עוגיות. למה הם כותבים את זה? להדגיש לך שזה הטעם. כלומר, זה חשוב, זה נותן טעם דומיננטי וזה חשוב במרכיב של הטעם. כמובן שזה לא העיקר, זה תפל, אבל הם מדגישים את זה. ברגע שהם מדגישים את זה, זה נהיה חשוב בשביל לתת טעם. מרן כותב בשולחן ערוך, אם יש תערובת של בורא פרי אדמה, תערובת ששקול נהיה בדברו, ויש בתוכו מזונות, אפילו 2%, 3%, אבל זה בא ליתן טעם, אם זה בא להתאים, המורה מיני מזונות מתגבר על כל המרכיבים, ומברכים על הבורא מיני מזונות, וזה פותר את הכל. זה דין, זה כלל ברזל. גם הקרמבו, גם הקרמבו לבלטים, אם רצו לשים לי סתם קרקר בלי טעם, עושים קרקר בלי טעם, למה שמו אותו פטיבר יפה, טעים? זה בלטים אותו. תלוי, זה תלוי באדם. בשביל זה אמרתי, יכול להיות שאדם שהוא רעב, יכול להיות שזה נותן טעם, יכול להיות. אבל כדי להגיע לטעם הזה שאני אמרתי קודם, שאם מברכים על הבורא מיני מזונות פותר את הכל, צריך לאכול ביחד עם המזונות, לא להתחיל בשעקות. למשל, אביא דוגמה, טילון שהוואפלה שבו, הגביע, הוא איכותי ברמה, לא קרטון. יש טילון שמוכרים בחצי שקל שוואפלה קרטון, לא מדבר על זה, אני מדבר על טילון איכותי ששילמת טוב, והוואפל הוא איכותי ויש בו טעמים והוא פריך, בוודאי שהוא מוסיף בטעם. כל אחד יגיד לך שהוואפל מוסיף בטעם של הגלידה, אז לכאורה לפי זה, אם זה מוסיף בטעם של הגלידה, צריך לברך ברכה אחת, מזונות פותר את הכל. אבל זה לא נכון, למה? כי תמיד הגלידה היא מבצבצת מעל המזונות, אז אתה מתחיל בגלידה. אם אתה מתחיל בגלידה, אתה לא יכול לברך מזונות. על מה תברך מזונות? מה? אתה חייב לברך שהכל. אז מה שיוצא, צריך לברך שתי ברכות. אפשר לברך שהכל, אחר כך לברך מזונות. אי אפשר להתעלם מהמזונות, כי הוא חשוב בטעם. לכן אפשר לברך שהכל. בוודאי אותו דבר לגבי... לא צריך, הוא יאכל כדרכו, למה להפוך את העולם? לא להפוך את העולם. לכן אני רוצה לחזור ולומר, לכן עוגת גבינה, שיש את התחתית, ואתה אוכל את הגבינה ביחד עם התחתית, זה ודאי ברכת המזונות, כי בדרך כלל אוכלים את זה יחד. אז פה, אפילו שהרוב, 90% זה גבינה, והגבינה הזו היא מוקצפת עם ביצים בלבד. אבל יש את התחתית של מזונות, והתחתית נותנת טעם, וזה בא להתאים, אז מברכים על הכל, בורא מיני מזונות, וזה פותר את הכל. גבינת חוגיות שבורות כאלה, אני רואה ממש ממש משפטות כאלה. מה? אז לפי זה שניצל שמכינים בבית ברכתו מזונות, ודאי. בוודאי ששניצל צריך לברך על הבורא מיני מזונות. ואני אומר לכולם, אפילו שניצל שמשתמשים בציפוי קמח מצה פשוט וזול. כל וחומר היום שמשתמשים בציפוי פנקו, שהוא יקר ויוקרתי, ציפוי פנקו עולה 300 גרם 10 שקלים. היום חצי קילו קמח מצה עולה 2 שקלים, אבל פנקו עולה 10 שקלים. פנקו הוא איכותי מאוד וזה טעם אחר לגמרי. אז אתה לא מכיר את הפנקו, ראיתי את עשית הפרצוף. זו ההזדמנות לעבור לפנקו. היום אני קופירייטר של חברות. לענייננו, תקשיבו טוב, זה רמה אחרת, אבל אפילו, אני אומר צוחק, אפילו אם, תקשיבו טוב, אפילו אם לקחת קמח מצה רגיל, רגיל, ואני אומר לכולם, תיקח עכשיו חזה עוף, חתיכת חזה עוף, תטגן אותה במחבת. כן? 2 דקות, היא טעימה. אבל היא לא טעימה כמו חזה עוף שהוא מצופה בציפוי של השניצל. מה הסוד?
השניצל כל כך מוסיף בטעם של העוף? התשובה היא פשוטה מאוד. שאלתי את המומחה, השף, שתמיד עוזר לי באינפורמציה, הוא אמר דבר מאוד פשוט. חזה עוף הוא נטול שומנים. בגלל זה הרופאים, שאנשים שסובלים משומן, אומרים להם לאכול חזה עוף. חזה עוף אין בו שומן בכלל. בשר שאין בו שומן, ברגע שמבשלים אותו בישול קל, הוא נעשה יבש. כמו סוליה, לא טעים. חזה, כשמתגנים אותו, הוא מוריד את כל, את כל הנוזלים שבו, ואתה מקבל, ככל שתגן יותר, תקבל דבר בלי שומן. בלי שומן הוא לא טעים. מה קורה ב, כשאתה מצפה אותו? הפלא ופלא. כשאתה מצפה אותו בבצל, בביצה ובקמח מצה, הוא לא מוציא את הנוזלים. הנוזלים הטבעיים שבו נשארים עצורים בתוך החזה. ואז אתה מקבל בשר עם הנוזלים שבו מבושל טוב. זה יפה. דרך אגב, כשאתה לוקח חזה עוף, אתה מבשל אותו במים, גם הוא מתייבש. למה? כי הוא פתוח למים. זה אחת השיטות. אחת השיטות, זה לא משנה, באמת זה לא משנה, זה כבר פלפול. זה לא משנה, הלכה למעשה זה בסוף מוסיף טעם. ואיך נגדי על הבריאה? תקשיב, אחת השיטות, אתם יודעים, אחת השיטות של אדם שרוצה לבשל בשר איכותי, שהטעם של הבשר יישאר טוב, אז מה עושים? מה? מתגנים אותו. כל השפים למדו את זה. מתגנים אותו באש חזקה מכל הצדדים. מה זה עושה? זה עושה שהנוזלים שבבשר לא יצאו החוצה. כשאתה מבשל הרבה בשר בסיר לחץ, אתה מקבל בשר חסר טעם, מאבד את הטעם. לעומת זאת, אם אתה לוקח בשר וסוגר אותו מכל עבריו בסגירה של טיגון, ואחר כך מבשל אותו בישול איתי, וכשהוא סגור, אתה מקבל את הבשר עם הטעם. זה בדיוק מה שקורה בשניצל. השניצל הזה, המזונות מוסיף בטעם של העוף. ולכן ברור כשמש בצהריים שהשניצל הזה יש לו דרגה טובה יותר וטעימה יותר משניצל ללא התוספת, ולכן צריך לברך על הבורא מיני מזונות, וכך אני נוהג לברך על הבורא מיני מזונות. גם שניצל של טבעול, ישנם שני סוגים של שניצל של טבעול. יש שניצל של טבעול שהוא ללא גלוטן, שזה ציפוי של תירס, זה ודאי ברכתו אדמה. אבל יש שניצל של טבעול הישן, המחזור הישן, שהוא הרבה יותר טעים, וזה עשוי מציפוי של דגנים. תסתכלו על מה שכתוב. אם זה עשוי מדגנים, ברכתו בורא מיני מזונות, כי תיתן לילד לאכול שניצל של טבעול בלי הציפוי, תגיד לך שזה פחות טעים. הציפוי מוסיף טעם, זו עובדה. ולכן בכזה מקרה צריך לברך על הבורא מיני מזונות. כבר לפני 40 שנה, בספר אור לציון, כתב שעל שניצל צריך לברך בורא מיני מזונות, וכולם הרימו שתי גבות. מה פתאום, איפה החידוש הזה? איפה החידוש? כשלומדים את הסוגיה, מבינים שזה דבר פשוט, שכך צריך להיות. עכשיו לגבי ברכה האחרונה. רגע, השניצל, יש כאלה עושים אותו בתנור. השניצל הזה ששמתי עליו לכן, ואני שם את זה בתנור. אותו דבר. שום עוד, אותו דבר. גם תנור מוציא נוזלים. ותקח חזה הודו, תשים אותו בתנור, הוא לא יהיה טעים בכלל. עוד כשאתה שם אותו במחבת, יש שמן. השמן קצת עוזר שהוא לא יתייבש. אבל כשאתה שם אותו בתנור, לא ראוי לאכילה. תנסה היום. ככה זה עוד הוא תשים בתנור, לא ראוי לאכילה. הוא יאבד את הטעם, חלוטין. עוד הרב, אז אם אני אסתכל על מוצרים, אסתכל שהם עשויים גם מחיטה, אני צריך לברך עליהם מזונות או שזה לא שם? התשובה היא, הכל תלוי בשאלה. הוא שאל מה קורה אם יש במרכיבים של הרכיבים של המוצר גם חיטה, האם צריך לברך מזונות או לא. השאלה היא, מה המטרה של החיטה? אם המטרה של החיטה היא להזין או להתאים, מברכים מזונות. אם המטרה של החיטה היא להדביק, אז לא מברכים מזונות, מתעלמים מזה. עכשיו, בדרך כלל המטרה היא להתאים או להזים, לתת טעם. יוצא מן הכלל, יש עוגות גבינה שהן כולן עוגות גבינה אפויות לחלוטין, בלי שום תחתית של מזונות. אבל שמים 3-4 כפות קמח. בתוך הגבינה. בתוך התערובת של הגבינה. שאלתי, ואמרו לי שמבחינת המרשם אפשר לקבל אותו אפקט, אותה צורה, גם אם אני אשים 3 כפות קורנפלור. כלומר, כל המטרה של הקמח זה בסך הכל ליצור איזשהו מרקם כלשהו, וזה ניתן לקבל גם בקורנפלור. לכן בכזה מקרה מתעלמים מהקמח, וזה אתה מברך רק כשהכל נהיה בדברו. וזה דבר ברור. עכשיו, למשל, יש לנו קבוקים שיש לו ציפוי של משהו מקמח,
עם ציפוי של סומסום כזה, ובפנים יש את, את הבוטן. מה מברכים על הקבוקי? אז האם, אם זה היה, בדיוק, אז אם זה היה עשוי מקמח, מברכים על הבורא מיני מזונות. מתברר היום שישנם שני סוגים של קבוקי, אותו דבר, אותו טעם, אותו מראה. אחד, הציפוי, הציפוי הוא קמח תירס. אחד, הציפוי הוא קמח דגן. אתה צריך לדעת מה לברך, תסתכל ברכיבים. ואם אתה עכשיו מוזמן למישהו ואתה רואה צלחת של קבוקים, ואתה לא יכול לדעת מה הרכיבים, זו בעיה. לכן מה הייתי עושה במצב כזה? מברך שתי ברכות. מפרק, מברך שתי ברכות. לוקח את הפנימי, מברך על הבורא פרי אדמה. ועל החיצון לפני עצמו מברך שהכל. למה? כי אם זה מזונות, צריך לברך על המזונות. אז פה אני מברך שהכל, מוציא אותו ידי חובה. המזונות פותחת. קח משהו אחר, ותקחו. כן, זה שונה. שהכל יותר פותר מזה. במיוחד פה שיש לי בפנים את הבורא פרי אדמה, אני אברך בזונות לכתחילה על דבר שברכתו בורא פרי אדמה, וזה וזה בוטן. במה? ושהכל? אני אגיד לך למה. יש לי פה בוטן שהוא ודאי חייב אדמה. מה פתאום תברך עליו שהכל? מי מתיר לך לברך על בוטן שהכל? מותר? כשאני רואה בוטן לפניי, מותר לברך עליו שהכל? אם ברכתי שהכל, יצאתי. כי הצד מהקליפה זה קמח דגן, אז זה... אבל זה רק ספק. המזון הזה פותר את הבפנים. כן, אבל זה רק ספק. איך מותר לי? לכן אני אומר, תפריד. זה בדיוק מה שאמרתי, תפריד. זה בדיוק מה שאני אומר. ותברך עליו בנפרד, בורא פרי אדמה, ואחר כך על העניין, תברך, זה מה שאמרתי, שאלה שנשאלתי שבוע שעבר דווקא. היינו בסיטואציה כזו. אמרתי, תביאו לראות. יש אחד הרב מחפוד ויש אחד של אליט של בדץ. כמדומני, אליט זה מזונות. הרב מחפוד זה תירס. כמדומני. זה אותו דבר, אותו טעם, זה נראה אותו דבר. זה, יש לו מרכיבים של תירס, וזה יש לו מרכיבים של דגן. בכלל, המדיניות היום במזון המתועס, לעבור יותר ויותר לתירס, אם אתם מודעים לזה. אתם יודעים? בארצות הברית התעשייה היא, כל החקלאות זה תירס, ועוברים יותר ויותר לתירס, כי יותר קל לעבוד איתו, יותר קל וכולי. אותו דבר, אם אתם מדברים על... עכשיו לגבי ברכה אחרונה, שאל שאלה יפה, מה עושים בברכה אחרונה? עכשיו, אם אני אכלתי שניצל, והציפוי של עצמי, וברכתי על הבורא מיני מזונות, אני צריך לוודא שאכלתי 27 גרם מהציפוי. הרי בתוך הציפוי יש ביצים, והביצים מתבטלות לציפוי, לפנקו, אז אני לוקח את כל הביצים יחד עם הפנקו כיחידה אחת. מה, לא היית פה עכשיו שדיברנו? לא היית פה, עכשיו באת. אבל מה העיקר? שאלתי שאלה, למה אתה לא עונה לי? עכשיו באת, אז קשה לי לחזור. לא, הוא אמר לי שזה הטיפול. דיברנו בהרחבה, אין לי כוח לחזור על זה. טוב, נחזור לענייננו. אז עכשיו אתה בא לברך ברכה אחרונה. אתה קודם כל צריך לוודא שאכלת מהציפוי שיעור של כזית, 27 גרם. אם אתה אוכל שתי מנות שניצל, חזקה שיש בשתי מנות שניצל יש כזית בציפוי. אם אכלת מנה אחת, וזה לא כל כך עבה, זה דק, זה גבולי. זה גבולי. השניצל לא מצטרף? לא מצטרף, בשום אופן. לא מצטרף לעל המחיה בשום אופן. כי ברכתו האחרונה היא בורא נפשות. אז אם אתה יודע שאכלת פחות מ-27 גרם מהציפוי, אז תברך ברכה האחרונה בורא נפשות. אז יהיה מצב אבסורדי. אכלתי דבר, שהברכה הראשונה שלו היא בורא מיני מזונות, והברכה האחרונה שלו היא שהכל נהיה בורא נפשות. איך יכול? לא, חוץ מהאורז, אורז כולם מכירים. תביא לי דבר שלא אורז, שברכתו בורא מיני מזונות, ברכתו האחרונה בורא נפשות, הנה יש לנו שניצל, שהציפוי יהיה פחות משיעור, אז ברכה האחרונה יהיה בורא נפשות, כי אכלתי שיעור מה... תשאלו אותי למה אני מברך בורא נפשות? כי יש לנו כלל. כל דבר שיש לי תפל ועיקר, שאני מברך על העיקר ופותר את התפל, כל הדין הזה נאמר רק שברכתי על העיקר. אבל אם לא ברכתי על העיקר, לא, ברכה אחרונה. אין מה שיפתור את התפל. מבינים מה אני אומר? פה, ברכה אחרונה, כשאני בא לברך, אני לא יכול לברך על העיקר, שזה המזונות.
למה? כי אין לי שיעור. אז אני חייב לברך על התפל. מבינים? לכן אני אברך בורא נפשות. אבל אם אדם אוכל שתי מנות של שניצל חזקה, שבכל מצב, אפילו אם זה דק, הציפוי בוודאי יש בו שיעור של כזית, לכן צריך לברך. ולמה להגיד שהצטרפו למחיה? מה? עכשיו הוא שואל, למה שלא נאמר שנצטרף את העוף לעל המחיה? אז התשובה היא ככה. קודם כל לגבי צירוף בעל המחיה. אם אדם אכל בורקס, הבורקס שקע על 50 גרם, והיה לך בבצק 20 גרם, ו-30 גרם היה במילוי. התשובה היא, הוא לא יברך על המחיה. צריך לברך במקרה כזה בורא נפשות. הנה עוד דוגמה. אכלתי בורקס, והיה לו מילוי 30 גרם, והיה לו הדפים של הבצק עלים, היה 20 גרם. מה אני אברך ברכה האחרונה? אברך בורא נפשות. למה? למה לא מצרפים את המילוי? בגלל שהמילוי ניכר בפני עצמו. ברגע שהמילוי ניכר בפני עצמו, הוא לא מתבטל למזונות לעניין התערובת לגבי ברכה האחרונה. מתי אומרים שהדברים מתבטלים? כשהדבר בלול יחד בבלילה אחת. כמו למשל, עוגת טורט. קח לך למשל עוגת טורט. עוגת טורט, בדרך כלל מקובל שבעוגת טורט רגילה יש 30% קמח, 70% סוכר וביצים, שמן, מרגרינה גם, בסדר? מרגרינה גם יש, שמן. טוב, 70% סוכר, ביצים, מרגרינה, 30% קמח. עכשיו אכלתי 30 גרם עוגת טורט. כמה אכלתי קמח מתוך ה-30 גרם האלה? פחות מ-10 גרם. 20 גרם אכלתי סוכר וביצים. עכשיו, השאלה שלי היא מה אברך? בורא נפשות, אני לא יכול לברך, כי אכלתי גם פחות משיעור. ולברך על המחיה, גם אכלתי פחות משיעור. התשובה היא, יברך על המחיה. למה? כי ברגע שהביצים והסוכר והשמן והמרגרינה מעורבים יחד עם הקמח, והם לא ניכרים בפני עצמם, זה בלילה אחת, הומוגני, מה שקוראים היום, כן? בלילה אחת, אז כל התוספות שבאות עם הקמח מתבטלות לקמח והופכות להיות כאילו הם חלק ממי הקמח. ועל כן אתה צריך לברך ברכה האחרונה כאילו אכלת 30 גרם קמח. כלומר, התוספות שיש הופכות להיות קמח לעניין ברכה האחרונה. אתה מברך על זה. כל זה בתנאי אחד, שהיחס בין הקמח לבין התוספות הוא שישית. אבל אם היחס יהיה פחות או יותר משישית, דהיינו שביעית, או 1/6.5, שישית באחוזים זה 17%. אם זה יהיה קמח 15%, פה כבר זה שונה. פה מתייחסים לקמח בפני עצמו, כי זה כבר 15%. מאיפה מצאנו את השיעור של שישית? זה מצאנו בדברי הרמ"א, שהרמ"א כתב לגבי יין, שאם יש שישית יין וחמישה חלקים מים, מברך בורא פרי הגפן. זו הסברה של הרמ"א, וכך נוהגים האשכנזים לגבי יין. אנחנו סוברים את הדין הזה של שישית, לא לגבי יין, אלא לגבי בורא מיני מזונות, לגבי ברכה אחרונה. שאפשר לצרף את כל התוספות האחרות, אם זה ביחס של 1/6. אבל אם היחס הוא שונה, 1/7, 15, 10%, פה כבר מתעלמים מכל התוספות, מסתכלים נטו על הקמח. עכשיו, שאלתם הלכה למעשה, אז אני אומר, בדוק. כל סוגי הטורטים למיניהם, טורט היום עושים בין 25% קמח ל-30% קמח. זה מה שיש. נדיר מאוד המקרה שיעשו טורט בפחות מ-15% קמח. כי שבדרך כלל זה כמעט לא יהיה טורט, זה יהיה קציפת ביצים אם זה יהיה. כבר לא יהיה טורט, זה סוג אחר לגמרי. אתה לא תראה טורט, אתה תראה קציפיות כאלה. לכן, אם אתה שואל על טורט, הלכה למעשה, אז אנחנו יכולים להכריע. אדם שאוכל עוגת טורט, מסתכלים על הברוטו, לא מסתכלים על הנטו. תסתכל על הברוטו. כמה אכלת? 30 גרם? תברך על המחיה, אל תחשוש. אפילו שבפועל אכלת פחות מ-10 גרם קמח, אין בעיה. הכל מצטרף לעניין ברכה האחרונה, ואתה מברך עליו את הברכה שלך, ואתה לא חושש. כן. מוכבים על הגלידה עם השיבור, עוגיות. אם רואים את העוגיות ואין, או שזה...
אפילו אם לא רואים. אפילו אם לא רואים, אז זה כבר אחת יהיה? מזונות. אתה מדבר על נבעת הברכה הראשונה. אתה מדבר על האחרונה עכשיו? לא, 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 לא. עכשיו, אז קודם כל, אז חשבתי שאתה מדבר על ראשונה, סליחה. נחזור בחזרה. אתה שואל לגבי ברכה האחרונה. קודם כל, על גלידה לא מברכים ברכה האחרונה. מה, איזה ברכה האחרונה אני אברך? אני מתייחס לגלידה כמו משקה. נכון? מתייחס לגלידה כמו משקה. אף אחד מאיתנו לא אוכל גלידה רביעית בשתי שניות, נכון? אז אין ברכה אחרונה על הגלידה הזאת, אמרנו. ועוגיות, אף פעם בחיים לא יהיה פה עוגיות שיעור של כזית. שיעור של כזית עוגיות בתוך הגלידה, אתה צריך לאכול 200 גרם גלידה. חצי חבילה גלידה, אז יהיה לך אולי שיעור של כזית, לא מצוי. ולאכול את זה בתוך כדי אכילת פרס, לא מצוי. לכן אין אחרונה, אין ברכה אחרונה. לא מפרידים את השברים מהגלידה עצמם? לעניין מה? למה? כי הרי זה לא עושה... זה מעורה? אבל זה מוסיף טעם, עובדה שכתוב על זה. גלידה בטעם שברי עוגיות. הם כותבים לך את זה, בטעם שברי עוגיות. ומוסיפים, ויש אנשים שקונים, ויש אנשים שבאים לחנות גלידה, ובמיוחד מזמינים את זה, ומזמינים כאלה עוגיות, וכאלה עוגיות. אתה רואה, יש כל מיני דינים וחצאי דינים שיש להם פה. נכון? עושים פלפולים שלמים על העניין הזה של הגלידה. הייתי פעם אחת בחנות, לא, אני רוצה מהעוגיות האלה, הוא אמר לו. מהעוגיות האלה, שאני צודק או לא? יש מכונה היום מיוחדת שהוא שובר עוגיות, אז הוא אומר לו, אני רוצה מאלה. הרב אמר לו, לא, ברכה אחרונה, כי אין בזה שיעור או כי אין בזה ספק בשיעור? כי אם אין בזה שיעור... בגלל שאין שיעור. אז זה בסעודה, כבר איך הגלידה? לא, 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 עוד פעם, אני דיברתי איתו על ברכה אחרונה. מה הטעם שלו? מה שקשור לסעודה, לברכה אחרונה. לא, עכשיו בכלל היא גלידה עכשיו באמצע סעודה שלו. גלידה נידונת כספק משקה, כן. אבל זה לא קשור לעניין ברכה אחרונה. כי אם, אני שואל אותך שאלה, אם אדם היה לו פירורי לחם, שזרק אותם בתוך כוס חלב. בתוך הפירורי לחם היה כזית מהפירורי לחם. הוא שתה את הכוס חלב הזו. אז הפירורי לחם האלה נחשבים כמו משקה או כמו אוכל? מסתבר שזה כמו אוכל, מה? בגלל שזה היה בתוך משקה, אז זה עבר לו, אבל זה לא משקה, זה אוכל. זה תחום. זה לא נעלם. זה קיים. זה היה יחד עם החלב. אבל עדיין נשאר פה. לכן אם יש לנו פירורי עוגיות, אם יהיה לי פירורי עוגיות, והפירורי עוגיות הגעת לשיעור של כזית כדי אכילת פרס, היית חייב לברך על המחיה, אבל זה לא מצוי, אף אחד מאיתנו לא יאכל גלידה, שיהיה לו מזה כזית כדי אכילת פרס מהעוגיות, צריך לאכול בשביל זה חבילה שלמה, לא מצוי. מה אמרת בן בלמה? שנייה, כן, בבקשה. מה אמרך על חבילה של החמין שאוכל אותה לבד בלב? טוב, החיטה של החמין תלוי אם היא דבוקה או אחד-אחד, אחת-אחת. אם היא אחת-אחת, ברכתה בורא פרי אדמה. אם היא דבוקה, מברכים עליה בורא מיני מזונות. זאת התשובה. האמת שהיה צריך להגיד אותו דבר גם באורז. באורז גם היה צריך להגיד אותו דבר. שאם זה דבוק, ברכתו מזונות, ואם זה אחד-אחד, ברכתו אדמה. אבל המנהג לא ככה, כך כתב הרב חידה. אבל לפי מרן, ככה יוצא ההלכה. בגלל זה מי שברך בורא מיני מזונות, בורא פרי אדמה, על עגבניות, ורוצה לאכול צלחת אורז... לעשות כמה נונים. כן. פשטות יצא ידי חובה ופטר את האורז. שלפניו, היה לפניו. למה? כי יש אומרים שברכת בורא פרי אדמה פותרת אורז מכוח זה שזה אחד אחד. לענייננו, שאלת על החיטה, זאת התשובה. ואם האורז דבוק אז מה נראה לך? אם האורז דבוק לא פותר שום דבר. כן, בבקשה, כן. זה שלגבי העניין של צירוף של הזית. מכיר את זה, מכיר טוב. אשד הנחלים ארנון עם תמונות, 200 מוצרים הוא הביא שם. כל מה שהוא כותב לא נכון. לפי שיטתו אני אגיד לך את האבסורדיות שבדברים שלו. שני גרגירי במבה צריך לברך בורא נפשות. למה? כי זה אוויר, הוא לוקח את האוויר של הבמבה. אז לפי זה אם אתה תיקח בלון תצפר אותו בבמבה ותנפח אותו, צריך לברך 10 פעמים ברכת המזון, למה כל הבלון מצטרף. זה מה שהוא אומר. זה בלון. במבה זה בלון. תגיד אתה, איך אפשר לברך על אוויר
בורא ברכה אחרונה, הרב עובדיה שאל אותו את השאלה הזו כשהבאתי לו את הקונטרס, אמר לי תגיד לי, כל פעם אתם זוכרים מה אמרתי לכם, הוא צחק, אמר עוד מעט יגידו שגובים מס הכנסה על אוויר, אני אאמין להם, אבל לברך על אוויר אני לא מאמין לאף אחד, כך הוא אמר לי, משפט הזה אני זוכר, חזר על המשפט שהבאתי לו את החוברת. אתה מכיר, היה לו חוש הומור לרב, אז הוא אמר, מס הכנסה על אוויר אני אאמין, אבל לברך על האוויר אני לא מאמין. זה התשובה שהוא אמר לי. אני לא יודע, מסרתי איזה שיעור שלם פה כשמגיעים מחוף פסח, אני מדבר על זה ומסביר את המשניות, הכל, וחילקתי בין דבר מציאותי, דבר טבעי, לבין דבר מלאכותי. אם עשיתי דבר מלאכותי, לא מצטרף האוויר, אם זה מלאכותי, אם זה טבעי, כן. לכן, פרחיות אורז, הוא אומר, חצי פרחיית אורז, מברך עליו, בורא נפשות. חצי פרחיית אורז שוקל 4 גרם. פחות מחצי. 4 גרם. 4 גרם, אתה מרגיש את זה בבטן? מה חזל אמור כזית? כזית צריך להרגיש משהו בבטן. 4 גרם לא מרגישים כלום. אז למה לברך בורא נפשות? בגלל שהכנסתי אוויר? אז תיקח, זה גם אוויר, תיקח, תמלא פה אוויר, ותברך על זה בורא נפשות. לאן נגיע? זה לא נכון. אבל אין סיגר, אני מעשה מזונות, נכון? בטח, נו, מה השאלה? עכשיו, אני נתקלתי בכמה אירועים שהם לוקחים תעלי סיגר ותקנים אותו ככה עם הקף ואז הוא נהפך להיות צלחת ככה, ושמים על זה תמורה בירושלמי. כן. עכשיו, אני ראיתי שאתה בכלל לא אכל תעלי סיגר, אכלו רק מה שהיה בפנים. נו, אז מה השאלה? שאלה אם אני יכול לברך מזונות ולאכול גם את הסיגר האלה. שזה בכלל בא בתור צלחת, לא בכלל בתור האוכל. השאלה שלך אם לברך שתי ברכות או ברכה אחת, זה השאלה, זה השאלה. אני רוצה להתאום על הסיגר הזה, אני צריך לברך על המזונות? צריך לברך על המזונות, בטח. אתה אוכל אותו, אתה נהנה ממנו, לא? ודאי, ודאי. לדעתי צריך לברך שתי ברכות במקרה כזה. להתחיל עם המזונות? זה לא משנה, צריך לברך שתי ברכות, שניהם עיקר. אבל... אבל אם אתה אוכל, אבל אם אתה אוכל את הממולאים האלה, את העופות שבפנים, מעורב ירושלים, אתה אוכל אותו ביחד עם העלי סיגר, אז מברך רק ברכה אחת. זה בדיוק השאלה. איך אתה אוכל? מבין? ומה אתה מברך? מזונות. אם אתה אוכל ביחד, כמו שהמקרה שדיברנו על עוגת גבינה. כמו הקרמבו. בדיוק. הרב, תורטיה שקונים בסופר. מה? תורטיה שקונים בסופר, מה ברכה? יש כל כך הרבה סוגים של תורטיה, רבותיי, ופעם היה לי ברור שבדץ בית יוסף זה המוציא. עד שבזמן האחרון התברר לי שגם בדץ בית יוסף יש חברות שזה המוציא, יש חברות שזה מזונות. לכן, אני הסתכלתי עכשיו על התורטיה וראיתי מה כתוב ברכיבים. אז היה כתוב גם אחוזים. אז התורטיה האחרונה שראיתי היה כתוב 5% שמן. זה מה שהיה כתוב, 5% שמן. כשכתוב אחוזים אתה יכול להתייחס. מה הדין 5% שמן? האם 5% שמן משנה את הברכה? לדעתי עדיין לא. אם זה 10% שמן, זה משנה לבורא מיני מזונות. 5% עדיין זה המוציא. כי בדיקה שעשיתי, 5% עדיין תואמים. זה לחם, טעם של לחם. כן, בבקשה? אם זה... צריך לברך על זה בורא מיני מזונות. אפילו. אפילו, אז מה? זה כמו דייסה, צריך לברך בורא מיני מזונות, מה? דייסה שיש לי קואקר בתוך הדייסה, מברך מזונות, מה? זה כתוב בפסקים, אם יש לי סולת בדייסה, אפילו שזה שתייה, מברך מזונות, זה הלכה, נכון? בטח, קואקר מברך מזונות. איזה קואקר מברך מזונות? כשהקואקר תפח ונדבק. אם הקואקר נשאר אחד-אחד, הולכים אדמה. חוזרים לאותו כלל שאמרנו קודם. בדרך כלל קואקר, יש לו תכונה שהוא נדבק. אתה מניח אותו במים, אפילו מים צוננים, הוא נדבק ונהיה עיסה. אז בדרך כלל, כשאתה מגיע למצב כזה שזה דבוק, צריך לברך עליו, בורא מיני מזונות. זאת התשובה. גם בחציתים של הגני בוקר רב, של הלן צ'רבאל, כן. כל הגני בוקר למיניהם, שיש בהם תערובת של חיטה, צריך לברך עליהם בורא מיני מזונות. מאידך, הקורנפלקס הרגיל, הקלאסי הצהוב של תלמה, מה שכתוב קורנפלקס, צריך לברך עליו בורא פרי האדמה, וזה טעות. שהבדץ כותב לברך עליו שהכל נהיה בדברו, ומתאים את הציבור הספרדי. לפי הספרדים צריך לברך על הקורנפלקס הקלאסי בורא פרי האדמה, ואני אסביר למה. כשאני אומר קורנפלקס אני מתכוון קורנפלקס, אני מתכוון אפרופו, אני מתכוון דוריטוס,
ובין היתר זה גם כל הדברים, לא, במבה זה שונה ואני אסביר מה השונה. ביסלי לא, ביסלי זה מזונות. ואני אסביר למה, זה שונה. מה זה שונה מבמבה? במבה, הרב יצחק כתב לברך אדמה. והרב אברהם, שהוא נותן את ההכשר על חברת אוסם בבמבה, בדק את זה כמה פעמים, היה במפעל, והוא אמר, טעמתי את האבקה שמייצרים ממנה את הבמבה. זו אבקה לבנה כזו שמיוצרת מקמח תירס. טעמתי, לא טעמתי שום טעם של תירס, אלא מה טעמתי? אבק של משהו בלי טעם, בלי ריח. פשוט ברגע שאיבדו אותו בעין, הוא איבד את כל המשמעות של התירס. לעומת זאת, הקמח תירס הרגיל שמשתמשים לאפרופו או לקונפלקס, זה קמח תירס גס, בגודל של גרגירי סולת. והטעם של הסולת, טעם של התירס נשאר. ואתה טועם תירס, אם תשבור אותו בשיניים, אתה תטעם גרגירי תירס. ודרך אגב, מי שיש לו חוש טעם מפותח, ומבין, יטעם באפרופו, יטעם תירס. ויטעם גם בקונפלקס את התירס. רמה, מוסיפים הרבה סוכר וכו'. התירס הוא המרכיב העיקרי שם. ותסתכל, תיקח את הגרגירים של הקונפלקס, תסתכל רגע באור, אתה תראה גרגירי תירס גדולים. מה זה ששונה מבמבה? לכן במבה, מי שברך אדמה לא הפסיד, מה שהרב אמר. מי שברך שהכל, אני באופן אישי מברך שהכל כדי לצאת מהספק. פעם זה היה אדמה, נראה שהיו אחוזים. אבל הלכה למעשה, מי שברך אדמה לא הפסיד גם היום. אבל זה שונה לגמרי מהפרופו ושונה לגמרי מקונפלקס בגלל מה שאמרנו. הקונפלקס, יש לו גרגירי תירס עם טעם של תירס והם גדולים. אז נכון שהמראה של התירס השתנה. מה הדין? נשאר הטעם והשתנה המראה. האם הברכה נשארת או לא? זו מחלוקת בין מרן להרמה. לכן הבדץ, בצדק לשיטתם, כתבו ברכתו שהכל, כי הם נוהגים כמו הרמה. ולשיטת הרמה, מה שקובע זה המראה. אם זה השתנה מהמראה של התירס, מברכים עליו, שהכל. לכן הבדץ כתבו שהכל נהיה בדברו. אבל אנחנו הספרדים, גם אם השתנה המראה, אבל כל שהטעם יש בו נשאר, והוא השתנה למעליותה, מברכים עליו, בורא פרי האדמה את הברכה שלו. ולכן צריך לדעת, כל דבר, כמו כל דבר שהשתנה. משל, פופקורן, תמרים, בדיוק, המחלוקת עובד. המחלוקת מתחילה בתמרים, ושם המקור של הדין הזה. כן, בבקשה. טוב, התשובה היא ככה, לגבי ברכה אחרונה, על ופלה, זה בעיה גדולה מאוד, לכן לדעתי מה שצריך לעשות במקרה כזה זה לא לברך ברכה אחרונה. אם זה בלי שמן, אם זה אפוי בתנור או אפוי במחוות בלי שמן, ויש לך בזה, אכלת שיעור של 216 גרם, תברך ברכת המזון. זה עם שמן קרה כדי בשביל לגן אותו. כן, אפשר, כן. שלום, השנייה, תראה טובה, בשנייה שאנחנו נפגשים. זה אחר בשיעור. ברכת חזק וברוך לגאון הרב אהרון אבוטבול.